בעזרת השם, השיעור יהיה לעילוי נשמת אסתר איתנה בת שרה. אנחנו לקראת סוף הסיפור ממעשה משיבת הקפצנים, אנחנו בסיפור של הקפצן השישי. אנחנו היינו באמצע, נזכיר בקצרה מה שדיברנו. כל אחד מהקפצנים מרמז על צדיקים מאוד גדולים, שכל עניינם זה לעזור לנו לחזור בתשובה ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. כי זה עיקר העבודה של הצדיקים, זה לעזור לנו, לעזור לכל יהודי. והקפצן השישי, הוא נקרא הקפצן בלי הידיים, הוא סיפר על העבודה ועל הכוח שיש לו לעסוק איתנו, עם נשמות ישראל. הוא אמר שהוא יכול להמשיך את כל העשרה מיני חוכמות, וזה בחינה אחת, ובחינה נוספת הוא אמר, הוא יכול להמשיך את כל העשרה מיני נגינה. דיברנו על זה קצת בשבוע שעבר. מה הכוונה להמשיך את העשרה מיני חוכמות ואת עשרה מיני נגינה? כשמה שעובר עלינו, אז אנחנו מתרחקים מהאמת. מתרחקים מהקדוש ברוך הוא, אם זה מצד הגלגולים של האדם, אם זה מצד השורש של האדם בחטא אדם הראשון, ואם גם מה שעבר עלינו בגלגול הזה, על כל אחד מאיתנו, אז זה מרחיק אותנו, זה מרחיק אותנו מהאמת. האבונות, התאוות של העולם הזה, מידות לא טובות, הן מרחיקות אותנו מהאמת. ומה הכוונה מרחיקות אותנו מהאמת? זה מסתיר מאיתנו את ההתקרבות, את הדעת האמיתית, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא. וזה לא שאדם הופך להיות טיפש בענייני העולם הזה. יכול להיות שבענייני העולם הזה, הוא יכול לעשות שבע תוארים של דוקטור. יכול להיות דוקטור לפיזיקה, מתמטיקה, ביולוגיה ועוד ועוד דברים, אבל את אותו דעת, את אותו שכל, איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, אדם מאבד כשהוא נופל לתוך תאוות והבונות. וזה אומר, כמו שרבי נתן אומר בליקוטי הלכות, שזה החוכמה האמיתית. אדם יעשה 10 תוארי דוקטור, מה זה יעזור לו בסופו של דבר אחרי 120 שנה? לא יעזור לו שום דבר. לכן אנחנו מאבדים, כל המציאות של העולם הזה מסתירה מאיתנו את הדעת האמיתית, מה עלינו לעשות בעולם הזה, ומה אנחנו צריכים לתקן. אז אנחנו מאבדים את זה. כשמתקרבים לצדיקים הגדולים שעוסקים בתיקוננו, הם מגלים לנו את הדעת האמיתית. זה מה שרבנו אומר, שיש לו את הכוח לקפצן, שהוא הצדיק, יש לו את הכוח להמשיך לנו 10 מיני חוכמות. למה זה 10 מיני חוכמות? כי יש... בכלליות יש באופן כללי יש 10 מיני מדרגות של התרחקות מהאמת. זה נקרא בלשון הזוהר הקדוש, זה נקרא 10 קטרין דמסעבותה, 10 מדרגות של הטומאה. טומאה הכוונה התרחקות מהקדוש ברוך הוא, התרחקות מהאמת, זה נקרא טומאה. ואדם יכול ליפול, בפרט בדור שלנו, נפלנו והתרחקנו מהאמת, אז איבדנו את השכל ואת הדעת האמיתית. הצדיק יכול להמשיך לכל יהודי את השכל ואת הדעת האמיתית מה הוא צריך לעשות בעולם הזה. והעשרה, זה שהוא יכול להמשיך 10 מיני חוכמות, הכוונה שהוא יכול להמשיך לנו, הוא יכול להמשיך לכל יהודי איפה שבן אדם נמצא, הוא יכול להמשיך לו את הדעת האמיתית. זה הבחינה של 10 מיני חוכמה. כי יש צדיקים, הם צדיקים אמיתיים, הם צדיקים גדולים, אבל יבואו אליהם יהודים, בכל מיני מצבים, אז הם לא יוכלו לתת להם עצה. כי יש צדיקים שהם, ברוך השם, מאוד בתוך התורה ועבודת השם, ויש להם מידות טובות. אז על התלמידים שלהם, אנשים שקרובים לדרך שלהם, הם יכולים לתת עצה ודעת. אבל יבוא עכשיו אחד מאיזה ג'ונגל של קליפות, והוא בא עכשיו מאיזה מסיבת טבע בהודו או בברזיל, אז הוא יבוא לצדיק הזה, אז הצדיק... הוא יגיד לו, כבוד הרב, חזרתי עכשיו ממסיבת טבע בברזיל, מה אני צריך לעשות? אז הוא ישאל אותו, מה זה מסיבה, מה זה טבע, מה זה ברזיל, מה הוא יודע מכל הדברים האלה? הוא לא יודע שום דבר, אז זה צריך לדעת, צריך לרחם על הצדיקים האלה, הם מסכנים, הבאים צריכים לספר להם סיפורים, אז הם לא מבינים בכלל על מה הם מדברים. אבל זה מה שרבנו אומר, הקפצנים, שזה בחינת הצדיקים הגדולים, הם יכולים להבין גם יהודי שבא עכשיו מברזיל, מאיזה פסטיבל בברזיל. מדוע? רבנו אומר בליקוטי מוהר"ן, שהדרך של הצדיקים האמיתיים זה לקשר את עצמם
עם כל יהודי ויהודי, להבין, לרדת למציאות, בהבנה, בדעת, לרדת למציאות של כל יהודי. לכן, הצדיק האמת, שעוסק בתיקון נשמות ישראל, הוא מבין את כל יהודי שיבוא אליו, לא משנה מאיזה מקום, לא משנה באיזה מצב, הוא יבין את המקום שלו. בעבר קצת דיברנו איך הוא מגיע לזה ומה הבחינה שלו. אבל רבנו אומר בתורה פי ב', חלק שני, בלקוטי מוהר"ן, שדרכו של משה רבנו, שהוא כמובן שורש הצדיקים שעוסקים בתיקון נשמות ישראל, אז דרכו של משה רבנו זה היה לקשר את עצמו עם כל יהודי, וגם מי שנפל לעשרה קטרין דה מסבוטה. זאת אומרת, הכי רחוקים, משה רבנו יכול לרדת אליהם. שאר הצדיקים, אף על פי שהם צדיקים אמיתיים, אבל לרדת לכזה מקום הם לא יכולים. זה מה שרבנו אומר, שהצדיק יכול להמשיך עשרה מיני חוכמה. עשרה מיני נגינה זה עוד בחינה בכוח של הצדיק. כי אמר, עד עכשיו דיברנו, שהאדם, בגלל ההתרחקות מהאמת, אז הדעת של האדם התבלבלה והתקלקלה. אז, והתקלקלה, זה מאוד חשוב לדעת. זה לא הכוונה שאדם נהיה טיפש במתמטיקה. אדם מאבד את השכל דקדושה. הוא לא יודע איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, וזה הצדיק נותן לנו. בחינה שנייה שאנחנו מאבדים, בגלל הירידה, בגלל האבונות, בגלל התיקונים שלנו מצד השורש שלנו והגלגולים וכן הלאה, אנחנו מאבדים את הלב. מאבדים את הלב, זאת אומרת שיש לנו המון המון רגש בלב, המון רגישות בלב, אבל עיקר הרגש והרגישות שלנו הולך לעולם הזה. זאת אומרת, מה הכוונה לעולם הזה? היום, לדוגמה, אדם, אם ייתנו לו כוס קפה, לא מהחברה שהוא רגיל לשתות בבוקר, הוא מיד ירגיש את זה. אני כל בוקר נוהג לשתות אלית, מה פתאום נתת לי חברה אחרת? זה יהודי, תלמיד חכם, אמר לי, אני לא שותה קפה אחר, רק אלית. אמרתי לו, למה? הוא אומר, תשמע, זה לא אותו טעם. זאת אומרת, הלב שלו עכשיו, הלב שלו עם אלית. זה בעזרת השם, הוא יהפוך את כל זה לעלייה גדולה, אלית זה לשון של עלייה. אבל בינתיים, פה הלב שלנו נמצא. הלב שלנו נמצא, יודע להבדיל בין נס קפה של אלית לחברת לוונדר, ויש היום כבר קפה ברזילאי, ויש הרבה הרבה סוגים. אז כל אחד, שם הלב שלנו נמצא, בעולם הזה, אנחנו מרגישים את התאוות של העולם הזה, את האהבות של העולם הזה. זה הבחינה השנייה של ההתרחקות של האדם מהאמת. מה ההתרחקות? מה נקודת ההתרחקות פה? שאת העולם הזה אנחנו מרגישים מאוד, אנחנו מאוד מאוד רגישים לעולם הזה. אבל לקדוש ברוך הוא אנחנו מאבדים את הרגש. לכן אדם עומד בתפילה, עומד בתפילת 18, ואם במקרה, בטעות, היה במניין, בדרך כלל תפילת 18 צריך לגמור בשבע דקות. זה המניין הממוצע. למה? זה 18, יש 19 ברכות, צריך כמה כל ברכה? 15 שניות, כמה צריך להגיד? נכפיל את זה ב-19, זה יוצא בערך 6-7 דקות. קרה לפעמים אדם עומד במניין שהשליח ציבור משום מה העלה את הזמן של התפילה ל-9 דקות. מה קורה בדרך כלל במניינים כאלה? אתם יודעים מה קורה במניינים כאלה? שומעים את הדפיקות על הבימה. מה הוא עושה? מה? הוא לא יודע שאני ממהר? מה זה העריכות הזאת? מה עכשיו אנחנו באנו להתעקע פה בתפילה? זה דופקים על זה. שמעתי פעם אחד הצדיקים שהוא אמר שהדפיקות על השולחן שהשליח ציבור מעריך זה סוד גלות השכינה. האדם לא יכול לסבול להיות בבית כנסת עוד 2 דקות. מה ארבע לך? עוד 2 דקות הוא מעריך. אולי תגיד ששיבית יושב לנגדי תמיד. אין סבלנות. למה? מה הסיבה? איבדנו את הלב. את הלב של להרגיש את הקרבה לקדוש ברוך הוא איבדנו, אז לא יכולים לחכות בבית כנסת עוד 2 דקות, זה כבר מעצבן. אבל אם למשל היו מביאים, נניח, היינו יושבים במסעדה, והיינו מזמינים איזה סטייק טוב, והמלצר בא ואמרנו, מכילה, אנחנו הופיעים את צולים את הסטייק עוד פעם, כדי שיהיה לו טעם משובח, זה ייקח עוד 4 דקות. בסדר, אין שום בעיה. במסעדה אנחנו יכולים להמתין גם עוד 10 דקות, זה המקום שלנו. פה אנחנו נמצאים. זה נקרא שאיבדנו את הלב, איבדנו את הלב. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, כתוב בנביא יחזקאל, והסירותי מכם את לב האבן ונתתי לכם לב בשר. אז כל הצדיקים מסבירים, מה זה לב אבן? לב אבן זה לא לב שלא מרגיש, זה לב שמרגיש הרבה, אבל את הסטייקים של העולם הזה. זה נקרא לב אבן. ולב בשר זה לב שמרגיש את הקדוש ברוך הוא.
זה כמו שהיו צדיקים, היו מתחילים להגיד, השם שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך, היו שוכחים בכלל שיש עולם הזה. לכאורה, אני היום נגיד, צדיק שקצת מרגיש התבטלות הגשמיות, הוא לא מרגיש את העולם הזה בתפילת 18, זה מדרגות גבוהות של מקובלים, של חסידים, של צדיקים גדולים. אבל רק נזכור שזה כתוב בשולחן ערוך. מרן רבי יוסף קארו, בסימן צדיק ח', בהלכות תפילת שחרית, כותב איך צריך להתפלל שחרית. מי שקורא את הסימן הזה בשולחן ערוך, חושב שרבי יוסף קארו כתב את השולחן ערוך לרבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו. התפשטות כל הגשמיות, הוא לא מרגיש שום דבר מהעולם הזה. זה נקרא לב בשר. זה הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו, והסירותי מכם את לב האבן, נתתי לכם לב בשר. אז הצדיק רוצה לתת לנו את הלב הזה. הצדיק רוצה גם בתוך המציאות הקשה של הסתרה, של כל הפיתויים, כל הניסיונות, אין סוף ניסיונות וקשיים, שכל יום, כל רגע ורגע רק מתחדשים, הצדיק רוצה לחדש לנו לב בשר בתוך כל ההסתרה העצומה הזאת שבה אנחנו נמצאים. איך אפשר לעשות את זה? איך אפשר? איך הצדיק יכול? זה מה שרבנו אומר. והקפצן אמר, ואני יודע את הסוד של העשרה מיני נגינה. כי השבוע שעבר קצת דיברנו על זה, מה עומק הדבר? מהו ניגון? ניגון זה אור רוחני. יש היכל המנגנים, היכל הניגון, זה היכל מאוד מאוד גבוה בשמיים, היכל הניגון, שנמשך משם הערה רוחנית. הערה הזאת שהיא משתלשלת מעולם האצילות, בריאה, יצירה, היא מגיעה לעולם העשייה, אז היא נכנסת לתוך המיתרים, לתוך הכינור, הגיטרה, התופים, הנבל, וכן הלאה. אבל בשורש של הניגון, אז זה אור רוחני מאוד מאוד גבוה, ושזוכים לקבל את הניגונים דקדושה, אז הלב של האדם מיד מיד מתעורר ברצונות וכיסופים לקדוש ברוך הוא. ואם אפשר להתבונן ולראות עד כמה הניגון הוא דבר גבוה, שלפעמים, הרבה פעמים כל אחד מאיתנו יכול לראות, לפעמים האדם קצת מצומצם, קצת עצוב, קצת מדוכדך, לא במצב רוח טוב, ופתאום הוא שומע ניגון שהוא מאוד מאוד אוהב. אם תשימו לב, זה דבר פלאי, אבל זה בפחות משנייה כל המציאות של האדם משתנית. איזה כוח יש לניגון, שהכוח של הניגון הוא ברגע אחד יכול לשנות את כל המציאות שלה, לכל המציאות של האדם. לצערנו הרב, הרבה ניגונים היום מעוררים אותנו, אבל השאלה למה הם מעוררים אותנו? אנחנו יודעים לאיזה יחלות הם מעוררים אותנו. יש יחלות של יללות. זה לא סתם קוראים לקליפה, קוראים למד יוד, למד יוד תף. זה ילשע, זור רק אתה שומר. למה זה השם שלה? כי זה יללה. אז כל מי שמיילל בשירים, אז צריך לדעת, זה משם הנמשך. אבל הצדיק יש לו ניגונים כאלה, שהם מחברים אותנו, הם מחברים אותנו עם הקדוש ברוך הוא. אז מה זה עשרה מיני נגינה? כמו שאמרנו קודם בעשרה מיני חוכמה. כמו שבעשרה מיני חוכמה, אז הוא יכול להמשיך חוכמה ועצה ודעת לכל יהודי, גם בעשרה קטרין דה מסבותה, כך זה הסוד של עשרה מיני נגינה. גם יהודי, שעכשיו בכלל מה הוא יודע? הוא רק יודע יללות, כל החיים שלו רק שומע יללות. והוא רגיל להתחבר גם עם מקומות לא טובים, ורואים פלא, רק אדם מגיע לצדיק, אז מיד הצדיק ממשיך לו את הניגון הפרטי והמיוחד שלו, פתאום הוא מעורר את הלב שלו בכאלה רצונות וכיסופים לקדוש ברוך הוא, שזה פלא גדול מאוד, רואים את זה בדרך כלל בראש השנה אצל רבנו, אז רק אדם מגיע לציון, רק לחצר של הציון, אנחנו לא יודעים את זה, אבל כל המציאות שלו משתנית באותו רגע, למה? יכול להיות שהוא עוד לא שומע, הרבה פעמים גם שומעים מיד את הניגון, ושומעים את הניגון בהתעוררות הלב, פתאום אדם מקבל התעוררות, אבל גם אם אדם לא שמע עדיין את הניגון, לא צריך לדאוג, עוד 3 חודשים, עוד חודשיים, עוד 30 שנה, פתאום הוא יקום בבוקר, הוא לא ידע למה, הוא רוצה את הקדוש ברוך הוא, התחיל לרדוף ברחובות, לחפש את הקדוש ברוך הוא ברחובות, הוא לא ידע מאיפה זה נמשך, זה עכשיו הוא התחיל לשמוע את הניגון, שהוא כבר, הנשמה שלו קיבלה, בראש השנה, לפני 20 שנה, 22 שנה, אז הרב ברלנד אמר לפני הנסיעה לאומן, זה לא כמו היום, היום, ברוך השם, הנשמות כבר מתעוררות מעצמם, אתם רואים, ראש השנה האחרון היו בין 40,000 ל-50,000 איש, ואף אחד לא מבין איך הגיעו, על 20,000 אף אחד לא יודע איך הגיעו, הסיבה היא שהצדיק קורא, הצדיק קורא לאדם,
אז אבל לפני 22 שנה המצב זה לא היה ככה. רבי נחמן מברסלב, הוא היה צדיק, אבל כל התלמידים שלו הם שייכים למחלקות השונות באברבנל ובגבעת שאול. זה שמה. זה מי שדבוק בצדיק הוא במחלקה הסגורה. מי שקצת פחות, אז אפשר גם לתת לו חופש, מחלקה פתוחה. זה פחות או יותר היה העניין של ברסלב. אז הרב ברלנד אמר לפני הנסיעה, לפני 22 שנה, הוא אמר, תגידו לאנשים שכל מי שנוסע לאומן נוסע למסיבה הכי גדולה שיש בעולם. אין כזאת מסיבה. תגידו, שם יש את כל המוזיקות, הכל, כל מה שאדם רוצה במסיבות יש באומן. הוא אמר, אחר כך הוא יגיע לאומן, הוא יראה שזה לא בדיוק כמו ש... כמו שאמרתם לו, תסתתרו ממנו, הוא יוצא להרביץ לכם, לא נורא. העיקר שהבאתם אותו לחצר של הציון. הוא נכנס לחצר של הציון, זה כבר רבנו, מי כאן כבר רבנו ידאג לו. בינתיים, באותו ראש השנה, שהבאתם כמה חברים כאלה, אם הם בעייתיים, אז תשתדלו לצאת רק עם תלית על הפנים, שלא יכירו אתכם, שלא יכירו, כי הם רוצים להרביץ לכם. אמרתם לבוא למסיבה, לאן הבאתם אותנו? אבל ברוך השם, האמת, זה, אמרתי, אולי נזרקה נבואה בפה של הרב לפני 22 שנה. בשנים האחרונות, באמת בחוץ יש מסיבה הכי גדולה בעולם, זה נראה. באמת, יש טרנסי, מה שאדם רוצה, יש הכל שווה באומן. אולי זה בגלל שהצדיק עבר שצריך להיות מסיבה, זה נהיה באמת מסיבה. אז הבחינה הזאת היא, באמת, באמת, אם היינו רואים, היינו רואים באמת שיש מסיבה שמה. והמסיבה באמת הכי גדולה בעולם יש שמה. אבל היא מאוד מאוד רוחנית. זה נקרא להמשיך לאדם את העשרה מיני נגינה. שהניגון זה אור רוחני, כשהוא בא מצד הקדושה, אז הוא מעורר את הלב של האדם ברצונות וכיסופים לקדוש ברוך הוא. כמו שהיה בבית המקדש, שהיה הניגונים של הלוויים. אדם רק היה נכנס לבית המקדש, ישר היה מהניגונים של הלוויים, היה מתבטא לגמרי. היה רק... התפילת עמידה, בבית המקדש, היו מתפללים 18, 6 שעות, 7 שעות, אדם היה רק רוצה להתפלל, רק רוצה להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, להודות לקדוש ברוך הוא, וכן הלאה. אז זה הבחינה של העשרה מיני נגינה, שיש כוח לצדיק להמשיך לכל יהודי ויהודי, אפילו מי שבא מברזיל, ממסיבות בברזיל, מאיזה פסטיבל שמה, גם לו הוא יכול להמשיך מיני נגינה. זה הצדיקים האמיתיים. לכאורה, מישהו אמר לי, לפי כמה ימים מישהו אמר לי, תראה, כאלה דברים רק בברסלב מדברים. לא שמענו על זה, אולי קצת גם בחסידות, אבל בברסלב כל הזמן מדברים על זה שהצדיק ממשיך. איפה מצאנו את זה בתורה שהצדיק ממשיך את הכל? למה אתה לא אומר שהקדוש ברוך הוא ממשיך? אמרתי לו, זה היה השבוע. אז אמרתי לו, תראה, זה כתוב בפרשת השבוע. פרשת השבוע שיהיה בשבת הקרובה, פרשת כתיסה. מה כתוב בתורה? התחלת הפרשה כתוב... וידבר השם אל משה לאמור. אז הקדוש ברוך הוא מצווה, והשם אומר למשה. מה הוא אומר למשה בפרשה שלנו? כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. מה זה כי תישא את ראש בני ישראל? מה הכוונה? מה זה העניין? מה משה רבנו? תישא זה להרים, לשון להרים. אז מה הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו? לך תתפוס את הראש של כל יהודי ותרים אותו, תגביע אותו. מה הוא התכוון? כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם. מה המצווה שהקדוש ברוך הוא מצווה על משה רבנו? יש פה, באמת, יש פה כמה פירושים שהם כולם אמת. הפשט הראשון, הפירוש הראשון זה שהקדוש ברוך הוא ציווה למשה רבנו איך למנות את עם ישראל כשצריך למנות אותם. זה הדרך, הפירוש הראשון. אומר, אבל כמעט כל המפרשים, אור החיים הקדוש, הרבי מקומרנה, הזוהר, ועוד ועוד מפרשים, מסבירים, כי תישא את ראש בני ישראל, כאשר תרים את ראש בני ישראל. לשאת, זה הכוונה להרים. תרים את ראש בני ישראל. אומר, הרבי מקומרנה, מה הכוונה להרים את ראש בני ישראל? וכי הוא צריך לתפוס את הראש של כל אחד ולהרים אותו? הוא אומר, אין הרמת ראש, אין נשיאת ראש, אלא לתת להם מוכין. אלא הכוונה, תן להם אור, תן להם דעת, תן להם הרגשה בלב שהם רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, וזה נקרא, זה נקרא נשיאת ראש. לשאת את ראש בני ישראל, להרים אותם, זה הכוונה להמשיך להם אור רוחני של חוכמה, בינה ודעת, ואור רוחני של להרגיש בלב את האהבה והיראה לקדוש ברוך הוא, וזה נקרא נשיאת ראש. ככה הרבה מפרשים מסבירים את זה. הרבה מקומרנה כותב את זה בצורה מאוד רחבה ומפורשת על הפסוק הזה. אז בואו נתבונן,
מה שתי הפסוקים הראשונים של הפרשה אומרים לנו? וידבר השם אל משה לאמור, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, מה הציווי עליך? לך תרים את הראש של בני ישראל, לך תן להם אור, תן להם מוחין, תן להם דעת, תן להם הרגשה בלב. מכאן אנחנו רואים בצורה מפורשת, שהקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא כל יכול, הקדוש ברוך הוא בעצמו יכול לעשות את זה. מה, הוא צריך את משה רבנו, הקדוש ברוך הוא? רואים שהקדוש ברוך הוא קבע דרך וסדר בהנהגת העולם, מי מרים את הראש של בני ישראל? משה רבנו, הצדיק האמת. זה הפירוש הפשוט של הפרשה. זה לא עכשיו חידוש מיוחד, זה כמעט כל המפרשים מסבירים את זה. לכן, הנשיאת ראש, הנתינה של עשרה מיני חוכמה ועשרה מיני נגינה, זה הכוונה כי תישא את ראש בני ישראל. תן להם מוחין, תן להם אהבה, אווירה, חוכמה, בינה ודעת, שירגישו ויתחילו להתעורר, להתקרב לקדוש ברוך הוא. בתור זה, ראינו חידוש מאוד מאוד יפה של הרבי מקומרנה, על הפסוק הזה. הוא אומר, הצדיק נותן לנו את זה. אבל ודאי שגם אנחנו צריכים להתעורר מצד עצמנו. זה, הצדיק יכול, הקדוש ברוך הוא נתן כוח לצדיק להמשיך לנו הרבה הרבה השפעות. אבל ודאי שגם אנחנו צריכים לעשות מצד עצמנו התערות הדלטטה. הכוונה שאנחנו גם צריכים להתעורר מצד עצמנו, ואז הצדיק יכול להמשיך את זה עלינו. מה אנחנו, מה העבודה שלנו? יש כמובן כמה וכמה עצות, וכמה וכמה דרכים בדבר הזה. אבל אחת העצות הראשונות במעלה ובחשיבות זה קריאת שמע. צריך לדעת, קריאת שמע, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, צריך לדעת, אנחנו צריכים להגיד את זה מהתורה, בבוקר ובערב. יש בזה כוח מיוחד מאוד להגיד קריאת שמע בזמנה. בזמנה אפשר לראות, לפי דעת המגן אברהם, זה היום בערך 8:15, הגאון מווילנה נותן לנו עוד איזה 3/4 שעה, אפשר לסמוך על הגאון מווילנה, 9 בערך, צריך לראות בלוחות, ובערב. העניין של קריאת שמע זה כוח, כשאדם אומר קריאת שמע, כפשוטו, מה זה קריאת שמע? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. אז כתוב בזוהר הקדוש, שזה נמשך על האדם כוח רוחני מאוד מאוד גדול על ידי קריאת שמע. הרבה הרבה דברים עמוקים וסודות יש במילים האלה כפשוטו, להגיד שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, ועל ידי זה זוכה האדם לקבל נשיאת ראש, האדם מקבל מוחין על ידי שהוא מקיים את המצווה של קריאת שמע כפשוטו, בתמימות ופשיטות, האדם מקבל מוחין מאוד גדולים על ידי זה. אומר הזוהר הקדוש שאדם גם מקבל כוחות רוחניים על ידי זה. דוד המלך, זה כתוב בזוהר הקדוש, היה מקפיד מאוד להגיד קריאת שמע בכוונה. אז אומר הזוהר הקדוש, שכל הכוח של דוד המלך, אם זה במלחמה עם גוליית, ואחר כך כל המלחמות, ולהניג את עם ישראל, למלוך על עם ישראל, וכל מה שהוא עשה, הכל נמשך מכוח קריאת שמע של דוד המלך. ודוד המלך, היה לו את הכוח הזה, שהוא נלחם עם גוליית, הוא לקח 5 אבנים. איך הוא נלחם עם גוליית? הוא לקח, היום איך קוראים לזה? רוגתקה. לקח רוגתקה, הוא בא אליי, אחרי דבר לו, אני כלב שאתה בא אליי? אז אמר לו, כן, אתה שייך לקליפת הכלב, לכן אני בא עם רוגתקה. אז הוא לקח 5 אבנים, דוד המלך לקח 5 אבנים, כשהוא לקח אותם, אז הוא הכין אותם, הוא אמר, אני אזרוק עליו 5 אבנים, אז 5 אבנים התהפכו להיות לאבן אחת, והאבן הזאת הרגה את גוליית, זה מה שפגע במצח של גוליית. כך מובא בסיפור, אומר הזוהר הקדוש, מה זה 5 אבנים? שמע ישראל, השם אלוקנו, השם. 5 שנהיו לאחד, אחד. אז זה הקריאת שמע. כל הכוח של האבן הזאת לנצח את גוליית זה כוח רוחני. מאיפה זה נמשך? כך דברי הזוהר הקדוש. כל זה נמשך משמע ישראל השם אלוקנו של דוד המלך. משם זה נמשך. לכן כתוב רבנו הרי הקדוש מסביר שבשעה שאדם אומר שמע ישראל השם אלוקנו השם אחד, נמשך עליו מוחין גדולים מאוד. בפרט שזוכים לפני קריאת שמע. לכוון, התקשרות עם הצדיקים, ואהבת לרעך כמוך. זה במחשבה, אם יש אדם אומר שמע ישראל, לחשוב, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, והרי אני בא לקיים מצוות, עשה ואהבת לרעך כמוך. התקשרות עם כלל נשמות ישראל, ואז מקיימים את מצוות קריאת שמע, אז על ידי זה נמשך כוח גדול מאוד על האדם. לכן אומר הרב מקומרנה, שהחידושים שלו זה מבחינת רוח הקודש, החידושים של הרבי מקומרנה. אז הוא אומר, כי תישא את ראש בני ישראל, זה יוצא בגימטריה.
ואחר כך יבדקו. אני ראיתי את זה, אמרתי, אני בודק אותו. לא מאמין לו. בודק אותו. אני, לא, אני כן האמנתי לו, אבל רציתי לבדוק אותו. אז יוצא גימטריה של כי תישא את ראש בני ישראל, 2236. דרך אגב, מי שעושה את הגימטריות האלה, שיכוון, שעושה תיקון ותשובה על כל השיעורים שהוא לא יקשיב בחשבון מכיתה א'. עד היום. זה, מי שעושה את הגימטריה הזאת, מוכלים לו על כל מה שהפריע למורה או למורה למתמטיקה, לחשבון. אז כי תישא את ראש בני ישראל, זה גימטריה 2236, יוצא בדיוק פעמיים, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. שחרית וערבית. אז אומר הרבה מקומנה, כי על ידי קריאת שמע, אנחנו זוכים לקבל את הבחינה של הנשיאת ראש, כי מקבלים מוחים חדשים בקריאת שמע. כל פעם שאדם אומר קריאת שמע, אז הוא מקבל מוחים חדשים. הערה חדשה. עוד דבר שמקבלים בזה, אחת הבחינות להסתכל על כל העבודה שלנו בעולם הזה, זה הרי לראות את ההשגחה בתוך ההסתרה, בתוך הטבע, בתוך ההנהגה שנראה טבעית. אז הידוע בפורים, סליחה, ביום כיפור, בתפילת נעילה, אז אנחנו אומרים, לפני תפילת נעילה, או אחרי תפילת נעילה, אנחנו אומרים את זה. אנחנו אומרים כמה פעמים, השם הוא אלוקים, השם הוא אלוקים. מה הכוונה שאנחנו אומרים השם הוא אלוקים? אלוקים זה טבע, זה ההסתרה, זה ההנהגה של ההסתרה של העולם הזה. השם, דיוט קי וף קי, זה ההנהגה של לראות את ההשגחה הפרטית בכל דבר. שאדם יראה את הקדוש ברוך הוא. כשאנחנו אומרים, השם הוא האלוקים, אז הכוונה אנחנו מכוונים שנזכה כל השנה לראות את ההשגחה הפרטית בתוך הטבע. שאם מישהו נעבור כל מיני ניסיונות, כל מיני קשיים, כל הזמן נזכה לראות את ההשגחה הפרטית בכל דבר ודבר. זה הכוונה, השם הוא האלוקים. לכן כל עבודתנו בעולם הזה, זה העניין של לקבל מוחין, לראות את ההשגחה הפרטית בתוך ההסתרה. כל עבודתנו זה להפוך, להאיר שם הוויה, י' כ' ו' כ' בתוך שם אלוקים. זאת אומרת, להאיר את ההשגחה הפרטית בתוך הטבע. לכן אומר הרבי מקומרנה, עוד חידוש בדבר הזה. אומר, כי תישא את ראש בני ישראל, אמרנו גימטריה 2236. שם הוויה, י' כ' ו' כ' זה 26. שם אלוקים זה 86. 26 כפול 86 יוצא כי תישא את ראש בני ישראל. 2236. מי שיעשה את זה, אז הוא כבר מתקן את כל הלימודי חשבון גם לעתיד. הגימטריה הראשונה זה עד עכשיו. עכשיו זה גם מבטל את כל הבעיות שהאדם בחשבון עושה, אז זה גם, גם הלאה, לעתיד. אז זה, כי תישא את ראש בני ישראל, זה העניין של 10 מיני חוכמה, ו10 מיני נגינה שהצדיק ממשיך לנו. והעיקר זה בפשטות, בתמימות, שאדם זוכה להתחבר, להתקשר עם הדרך, עם העצות, עם הדעת של הצדיק, ועל ידי חברים, על ידי לימוד, על ידי התבודדות, על ידי תפילות. אז כל פעם שאדם אומר, אני מקשר את עצמי, אדם מקיים את העצות של הצדיק, אנחנו לא מרגישים את זה, אבל נמשך לו עוד הערה, מעשרה מיני חוכמה, עוד הערה מעשרה מיני נגינה, ולאט לאט, לא, זה כתוב, הגמרא אומרת, משיח בא בהיסח הדעת. משיח זה גם גאולה פרטית של האדם. זה בא בהיסח הדעת. כל פעם שאנחנו אומרים קריאת שמע, מקשרים את עצמנו, הולכים בדרך של רבנו, אז כל פעם אנחנו משיכים עוד הערה מהגאולה, מהמשיח, לתוכנו. אחרי כמה זמן, זה, אני זוכר לפני שנים, שמעתי מאחד מזקני ברסלב שהוא אמר לי, שרואים פלא, אדם מתקרב לצדיק, הוא לא שם לב מה קורה. אבל אם אדם יעצור רגע ויסתכל על עצמו עכשיו ולפני חצי שנה, או לפני שנה, פתאום אדם יראה, רגע, אני בן אדם אחר לגמרי. לפני חצי שנה, היו אומרים לי איזה משהו, היה קורה לי משהו, זה להיכנס למיטה, 3 ימים, לא רוצה להכיר את העולם, נפגעתי, נעלפתי, אני עצוב, אני מדוכא, לא רוצה להכיר אף אחד. היום, זה פלא גדול, היום בדיוק אותו ניסיון שעבר, פתאום אתה, היה לך 2.5 של צמצום, אחר כך חייכת, אמרת השם תודה, וממשיך הלאה, ממשיכים ישר הלאה. אז זה, הצדיק נותן לנו נשמה חדשה, זה נקרא 10 מיני חוכמה, 10 מיני נגינה, זה חוכמה חדשה, זה דעת חדשה. האדם מתחיל להסתכל על העולם במשקפיים חדשות לגמרי, וזה בעצם, זה הגאולה. זה המשיח, זה להסתכל, משיח יגלה לנו דעת אחרת לגמרי. אז השבוע ידיד שלי, ידיד טוב שלי, אמר לי חידוש נפלא מאוד. אמר לי שיש מעלה מאוד מאוד גדולה שרואים את זה אצל אהרון הכהן. אהרון הכהן,
כתוב בשעה שמתו שני בניו, מה קיים אהרון? וידום אהרון. הוא אמר, מה זה וידום אהרון? וידום אהרון, הוא הפך את עצמו להיות דומם, שותק, זהו. זה היה מידה דין מאוד קשה על אהרון. צריך לדעת, זה היה יום מאוד גדול, זאת השם, ביתו וזנו קצת נדבר על זה. זה היה יום מאוד גדול, זה היה קדושה גדולה מאוד, וברגע אחד אהרון איבד את שני הבנים שלו, והבנים שלו היו צדיקים מאוד גדולים, כזה מידה דין. באותו רגע, מה קיים אהרון? וידום אהרון. הוא שתק, קיבל את זה באהבה, קיבל את זה בהכנעה. אז זה המדרגה של הכהן הגדול, של הצדיק, שיכול לקבל את כל מה שעובר עליו בדממה. הוא מקבל את זה באהבה, הוא מקבל את זה בהכנעה, הוא שותק על הכל. אז אמר לי, ידיד שלי, אמר לי, זה ודאי מדרגה עצומה מאוד, אבל זה לא המדרגה של משיח. המדרגה של משיח זה מדרגה אחרת. מה המשיח אומר? דוד זה השורש של המשיח. דוד המלך אומר, למען יזמרך כבוד ולא ידום. יש מעלה יותר גבוהה משל אשתו. יש מדרגה מאוד מאוד גבוהה שאדם מקבל את הכל בשתיקה ובאהבה. אבל המדרגה של המשיח זה להפוך את כל מה שעובר עלינו לשירים וניגונים ותשבוכות לקדוש ברוך הוא. זה למען יזמרך כבוד ולא ידום. זה עוד יותר גבוה. אז אמרנו שהמדרגה של עשרה מיני חוכמה, זה החוכמה האמיתית, לקבל את הכל באהבה. אבל העשרה, המדרגה היותר גבוהה של עשרה מיני נגינה, שאדם יכול להפוך את כל הצמצומים ואת כל הקשיים וכל הניסיונות שיש בעולם הזה, להפוך את זה לניגונים. זה דוד המלך זכה לגלות למען יזמרך כבוד ולא ידום. אז זה מה שהקפצן אומר להם את שיש לצדיק את שתי הבחינות האלה. עכשיו הוא מספר להם סיפור. וזה הסיפור האחרון של הקפצן השישי. ומספר להם כך, אומר, כי יש מעשה, כי פעם אחת חשק מלך אחד בבת מלכה, והשתדל בתחבולות לתופסה, עד אשר עלתה בידו ותפסה. פעם אחת חלם לו לאותו המלך, שהיא עמדה לה והרגה אותו. אשתו, עכשיו הוא תפס אותה, עכשיו היא אשתו. אז הוא חלם שהיא הרגה אותו, והיא קיץ, ונכנס החלום בליבו. וקרא לכל פותרי החלומות, ופטרו לו כפשוטו, שיתקיים החלום כפשוטו, שהיא תהרוג אותו. ולא יכל המלך לתת עצה לנפשו. מה לעשות לה? יהרוג אותה, צר לו. ישלחה מעל פניו, זה חרה לו. כי איש אחר יכחנה, וזה חרה לו מאוד. כי הוא ישתדל אחריה כל כך, ואתה תבוא לידי אחר. וגם אם ישלחה ותבוא לידי אחר, אתה בוודאי יכול להתקיים החלום שהיא תהרוג אותו, מאחר שיצא לאחר. יחזיקה אצלו, היה מתיירה מזה, ולא, שעכשיו היא תישאר אשתי, חלמתי שהיא הולכת להרוג אותי, אולי אז ככה היא תהרוג אותי, ולא ידע המלך מה לעשות, מה לעשות לה, ובין כך נתקלקלה האהבה שלה אצלו קצת קצת, מחמת החלום, ובכל פעם נתקלקל יותר ויותר, וכן היא גם כן, נתקלקל אצלה אהבה בכל פעם יותר ויותר, עד שנעשה אצלה שנאה עליו וברחה מפניו. ונשים לב, נדייק, רבן אומר, ונתקלקלה האהבה שלה אליו. זאת אומרת, אם התקלקלה אהבה, זאת אומרת שהייתה אהבה. היא אהבה אותו, אבל עכשיו האהבה התקלקלה. בהמשך נראה שזו נקודה חשובה לדעת את זה. אז הייתה ביניהם אהבה. בגלל החלום התחילה להתקלקל אהבה ביניהם, עד שהיא ברחה ממנו. שנאה אותו וברחה ממנו. ושלח המלך אחריה לבקשה. הוא בא והגידו לו, שהיא נמצאת אצל המבצר של מים. כי יש מבצר של מים, ושם יש 10 חומות, וכולם של מים. וגם הקרקע שולחים עליה במבצר, זה גם כן של מים. ובמבצר הזה יש אילנות ופירות, והכל גם כן של מים, כל האילנות, הפירות. ויופי המבצר, וגודל החידוש של זה המבצר, אין צורך לספר, כי בוודאי זה חידוש נפלא מאוד. אלא אף אחד לא ראה כזה מבצר, אבל הכל שם ממים. יש חומות, יש שערים, יש שם אילנות, יש שם פירות, קרקע, הכל זה יופי שלא נראה, אבל הכל עשוי ממים. ואי אפשר להיכנס למבצר הזה, שמי שיכנס למבצר יטבע בו. איך אפשר להיכנס למבצר כזה של מים? והבת מלכה שברחה, הגיעה עד למבצר. והייתה הולכת שם סביב, והגידו למלך שהיא נמצאת קרוב למבצר של מים, ושלח המלך והלך המלך וחילו עם החיילים שלו לתפוס אותה. כשראתה זאת הבת מלכה השווה את עצמה
שהיא תרוץ לתוך המבצר, כי היא רוצה יותר לטבוע במים משיתפוס אותה המלך, ותהיה אצלו. ואולי גם אמרה, אף על פי כן, אולי השם יעשה לי נס, ואני אנצל שמה. ואז היא ראתה את המלך ואת חילותיו רודפים אחריה, היא רצה לתוך המבצר של מים. כשראה זאת המלך, שהיא בורחת אל המבצר של מים, אמר, מאחר שככה, על כן ציווה לראות אותה בחיצים. ואם תמות, ואם היא תמות, תמות. והיו יורים, יורים בה 10 מיני חיצים, והגיעו אליה כל 10 מיני חיצים, דהיינו שפגעו בה כל 10 מיני חיצים, שמשוכים בכל 10 מיני סמים, והיא ברחה לתוך המבצר הנעל, והכנסה לתוכו. ועברה את כל השערים, עד שהגיעה לתוך הפנימיות של המבצר, ופגעו בה כל 10 מיני חיצים, והיא נכנסה לפנים ונפלה שם ונשארה חלושות. כוונה היא נפלה לרצפה פצועה מהעשרה חיצים. והקפסן אומר, ואני רופא אותה. אני יכול לרפות את הבת מלכה שננצו בה כל 10 מיני חיצים. רבי נתן כותב שבשעה שרבנו, זה הרי הסיפור שרבנו סיפר, בשעה שהוא הגיע לפה ואמר, ואני רופא אותה, אז רבנו הרים את שתי הידיים שלו ואמר, ואני רופא אותה. דהיינו שאני מרפא את הבת מלכה שננצו בה כל 10 מיני חיצים. עד כאן הסיפור. עכשיו נראה קצת, נתחיל לראות מה רבנו התכוון ורמז לנו בדברים האלה, כי כמו שאנחנו יודעים, הדרך של רבנו זה, מתוך הסיפור, זה משלים ורמזים עמוקים מאוד. אז אומר רבנו, שהמלך זה הסמך מם, זה המלך האכזר, והבת מלכה זה כל נשמות ישראל. העיקר רצונו של הסמך מם, היצר הרע, זה לתפוס אות יהודי ברשת שלו. מדוע? מדוע הסמך מם כל כך רוצה וחושק בנשמות ישראל? כי רבנו אומר בלשון הזאת, ומעשה פעם אחד במלך שחשק בבת מלכה, ליצר הרע, על הסמך מם יש חשק ורצון גדול מאוד לתפוס כל יהודי ויהודי ולהביא אותו לחלקו. כתוב בזוהר הקדוש בפרשת ויקרא, אומר הזוהר הקדוש, שכל החיות והשפע שיש ליצר הרע, זה מכל איזשהו עבירה, אם זה במחשבה, דיבור או מעשה של יהודי. הסמך מם, הוא רוצה, כמו כל נברא, רוצה שפע, רוצה לקבל חיות, רוצה לקבל אור. גם הסמך מם רוצה לקבל אור. אין לו אור מצד עצמו. הוא מצד עצמו אין לו אור. אלא, איך הוא מקבל את החיות ואת השפע? על ידי שהוא לוקח עוד יהודי לצד שלו. שם אומר הזוהר הקדוש דברים נוראים. הוא אומר, כל כך הוא חושק בנו, היצרה, עד שאפילו מחשבה אחת לא טובה, הוא מוכן למסור את הנפש. עושה עבודה יומם ולילה, בשביל מחשבה אחת לא טובה של יהודי. מדוע? כי מהמחשבות, הרצונות, מחשבות, דיבורים ומעשים לא טובים שלנו, הוא מקבל שפע גדול. לכן כל החשק שלו, כל הרצון שלו, זה לתפוס עוד יהודי ברשת שלו. שם הזוהר מעריך בדברים נוראים מאוד, עד כמה הוא מוסר את הנפש, הסמך מם בחילותיו, על הדבר הזה, להכשיל יהודי באיזשהו דבר לא טוב. הוא מקבל את החיות שלו. זה החשק של המלך לתפוס את הבת מלכה. רבנו אומר שהצליח. המלך תפס את הבת מלכה. וכמו שאמרנו, הייתה ביניהם בהתחלה, עד החלום, הייתה ביניהם אהבה. בין הסמך מם ובין הבת מלכה, זה נשמות ישראל, הייתה אהבה. ופה רבנו מרמז לנו רמז מאוד גדול, שבהכרח על כל יהודי חייב לעבור זמן ומציאות שיש לו חיבור גדול מאוד עם הסמך מם. זה חייב להיות. נכון, זה שונה מכל אחד. יש כאלה, ברוך השם, זכו. בדרך כלל זה לא אנחנו, לא בדור שלנו, אבל יש גם בדור שלנו, היו צדיקים, שהקשר שלהם עם הסמך מם היה בדקות, היה בבחינות דקות במחשבה. אבל בדור שלנו אנחנו רואים כמעט כל הדור היה לו תקופות לא קצרות, 10 שנים, 20 שנה, 30, 40, 50 שנה, שהאדם היה מחובר עם הסמך מם, והסמך מם היה האדמור שלו. היה, כל דבר שהיה לו בעיה, היה פונה לאדמור. אמר לו, אני עצוב, אין לי חיות. אז הסמך מם, יד היה אומר לו, מה הבעיה? יש מועדון, יש איזה פאב, יש איזה סם, יש איזה תאווה. בוא נתחיל, היה מחדש לו את החיות, את הכוחות, היה אומר לו, אל תהיה עצוב, יש עכשיו מסיבה, יש שם עשבים טובים, למה שתהיה עצוב?
בוא, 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 אני אדריך אותך, אני אכבל אותך איך להמשיך שפע בעולם הזה. אומר, אומר רבנו, חייב להיות מציאות שהאדם יש לו הסתלקות הדעת לגמרי, שאדם לא יודע שום דבר, ואדם באמת סובר, באמת אדם סובר. זה הדרך החיים הנכונה, ככה צריך לחיות. זה הזמן, זה מה שרבנו מרמז, שהייתה אהבה ביניהם. שהייתה אהבה ביניהם זה הזמן שאדם התבטל לסמך מהם. מה זה נקרא להתבטל לסמך מהם? יש בזה כמה בחינות, אבל בעיקר זה הולך על שלוש יסודות. היסוד הראשון, כבוד וגאווה, היסוד השני, ממון, היסוד השלישי, ניאוף. זה בדרך כלל המבנה של ההיכלות של הסמך מהם. הוא אומר לו, יש לי היכל של כבוד וגאווה. אדם קבל חיות, אני בעזרת השם, עוד שנתיים אני אהיה סגן ראש עיריית חולון. זכה להיבחר להיות סגן ראש עיריית חולון. הוא אומר, אחר כך, עכשיו אני ארוץ לכנסת. אבל ידברו עליי. בדרך כלל, למה אדם רוצה להיות שר בממשלה? חשבתם פעם, למה אדם רוצה להיות שר בממשלה? בפנימיות, הסיבה העיקרית היא שהחברים שלו מבית ספר העממי, מכיתה א' יגידו, אתם יודעים, אנחנו למדנו יחד עם פלוני, אתם יודעים, בכיתה א' למדנו איתו ביחד, עכשיו הוא הגיע להיות שר בממשלה. איזה כבוד יש להם שזה שלמד איתם בכיתה א' נהיה שר בממשלה. זה היצר של הכבוד והגאווה, עד כמה הוא נמצא בפנימיות הנשמה שלנו, הנפש שלנו, אנחנו לא יודעים עד כמה זה. הוא מוביל אותנו הרבה הרבה מהלכים בחיים, זה הבחינה הזאת. הממון, כנראה שלא צריך הרבה להאריך בה, עד כמה הממון משגע את הבני אדם. והדבר השלישי זה הניאוף. אז זה נקרא התחברות באהבה. כשאדם חי, סובר, מרגיש שתכלית בריאת העולם, למה, הוא שואלים אותו בזמנים האלה, למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם? אז הוא אומר, הוא מסתכל במבט כזה תמה, מה אתה לא יודע? בשביל כבוד, בשביל ממון ובשביל ניאוף, בשביל זה הוא ברא את העולם. אז האדם חי בדבקות גדולה מאוד עם הסמך מהם. אומר רבנו, חייב להיות לכל אדם זמן ומציאות שהסתלקה מאדם הדעת האמיתית, והוא חי עם היצר הרע באהבה גדולה. זה חייב להיות לכל אדם. יש בזה סודות גדולים, למה זה צריך להיות? אבל כמובן שזה לא התכלית, וצריך להיות התקלקלות האהבה. עכשיו צריך להתחיל לעבור שינויים. אומר רבנו, איך בסיפור, איך התחיל השינוי? על ידי שהמלך, זה הסמך מהם, חלם חלום. הוא חלם חלום שיום אחד, אתה רואה את היהודי הזה, שהוא דבק בך, מתבטל אליך לגמרי, הוא אחד החסידים הכי גדולים שלך, תדע לך, יום אחד הוא יקום ויהרוג אותך. איפה מצינו מעין הדבר הזה? בחינה כזאת של הדבר הזה, מצאנו את זה בפרשת שמות. משה, פרעו, הסמך מהם, באותו הדור, השליח שלו, הנציג שלו בעולם הזה, באותה תקופה, חולם חלום שהילד הזה, שהוא מגדל בבית, יום אחד יקום עליו ויהרוג אותו. זה הבחינה של התקלקלות האהבה שנעשית על ידי חלום. רבנו אומר פה נקודה מאוד מאוד עמוקה. הדרך שהקדוש ברוך הוא עוזר לנו, זה קודם כל, רבנו אומר, הוא לא מודיע לנו את הבעיה, אלא הקדוש ברוך הוא עושה פה בתחבולות, תעשה לך מלחמה. הולך ומודיע לסמך מהם. אתה רואה, רובן, שאתה והוא באהבה גדולה מאוד, והוא מתבטל אליך, ואחד החסידים הכי גדולים שלך, כל היום הוא רק מעריך אותך, מכבד אותך, רץ אחרי ממון, כבוד, והתאוות של העולם הזה. אז הקדוש ברוך הוא מודיע לסמך מהם, אתה רואה את רובן, יום אחד רובן יקום עליך והוא יבטל אותך מן העולם, הוא יהרוג אותך. ואז נעשה קלקול אהבה, בין, ומאיפה מתחיל קלקול אהבה? שימו לב, קלקול אהבה לא מתחיל מצד הבת מלכה, לא מצד נשמות ישראל. הקלקול אהבה מתחיל מצד הסמך מהם בעצמו. איך זה מתגלה בעולמנו? איך זה מתגלה במציאות שלנו? במציאות שלנו זה מתגלה שפתאום מתחילים להיות שינויים בחיים של האדם. אדם, הרבה פעמים באו ואמרו לי אנשים, אנחנו לא מבינים מה קרה. 25 שנה, 30, 40 שנה, חיינו, הכל היה קשורה, הכל היה בסדר. קיבלנו את הכבוד שלנו, קיבלנו את הממון שלנו, קיבלנו את התאוות שלנו. לא היה שום בעיה. פתאום האדם מתחיל להרגיש בתוך החיים שלו, פתאום משהו לא הולך בסדר. ועד עכשיו כולם כיבדו אותו, הוא הגיע להיות יושב ראש מועצה דתית בחולון, או סגן ראש עיריית איזה מועצה אזורית או עירייה, הכל היה בסדר, כולם כיבדו אותו. ופתאום
פתאום מתחילים לבזות אותו, פתאום הוא מתחיל להרגיש השפלות, זה בחינה אחת, בממון. אומר, אדם אומר, עד ברור השם, 20 שנה, כל חודש, בין 10 ל-12 אלף דולר, נכנס כמו שעון בראשון לחודש. פתאום יש לי קשיים בעסק, העסק מתחיל להיות קשה. מה קרה פה? בתאוות של העולם הזה, פתאום יש לאדם כל מיני בעיות, הוא נתקע עליה בכל מיני בעיות של העולם הזה. אומר, רבנו אומר, מי גורם לבעיות האלה? הסמך מן בעצמו גורם לבעיות האלה. מדוע הוא גורם לבעיות האלה? כי מודיעים לו, אתה רואה, זה שאתה עכשיו נותן לו את כל זה בשפע, כי תאוות העולם הזה זה הוא נותן. אז ברגע שאתה נותן לו את כל התאוות של העולם הזה בשפע, כי הוא מתבטל אליך, תדע לך, יום אחד הוא יקום עליך. ואז היצר הרע בעצמו מתחיל לעשות בעיות לאדם. מדוע? כי הודיעו לו, אל תחשוב שזה הולך להיות תמיד. הוא הולך להרוג אותך יום אחד. וזה התקלקלות האהבה שבין המלך לבין הבת מלכה. זה הקדוש ברוך הוא בעצמו פועל את הפעולה הזאת של לקלקל את הקשר בינינו לבין היצר הרע. מדוע הוא פועל את זה? מכיוון שאנחנו לא יכולים לפעול את זה. ואנחנו גם לא יודעים שאדם שקוע בתוך דמיונות העולם הזה, אז הדמיונות נראים לו כמציאות הכי אמיתית. איך אתה יכול להגיד, אתה יודע לאן אני הולך, אתה יודע מה הולך להיות איתי, אתה יודע מה אני הולך להרוויח בעולם הזה? תראה, כולם מתבטלים אליי, תראה כמה כסף יש לי, תראה איזה תאוות של העולם הזה יש לי. מה, על מה אתה מדבר? האדם מצד עצמו לא יכול להתעורר. אם הקדוש ברוך הוא לא יפעל פה בדרך ניסית, שהוא מקלקל את האהבה, אנחנו צריכים לדעת, אנחנו לא יכולים לקלקל את האהבה. אנחנו לא רק שאנחנו לא יכולים, אנחנו אפילו לא יודעים. כי האדם באותו זמן אומר, מה, זה המצב הכי טוב. יש מצב יותר טוב מזה בעולם? תראה, לא חסר כסף, כל שלוש שנים אני קונה מכונית חדשה. מה חסר לי בכלל בעולם הזה? מה אתה מדבר איתי דיבורים של אמונה, של יראת שמיים? מה זה קשור אליי בכלל הבחינות האלה? ואז, שהקדוש ברוך הוא יודע, גלוי וידוע לפניו שאנחנו לא יכולים לראות את השקר ואת הדמיון של העולם הזה, אז הוא מתחיל לעשות זעזועים בתוך החיים שלנו, וכל הזעזועים, כוונתם ומטרתם לעורר אותנו, להתחיל להתבונן. בלי שיהיה זעזועים, אנחנו לא מתעוררים. לכן, איך הוא עושה? זה מה שרבנו מגלה סוד. הוא מסכסך בינינו לבין היצר הרע. הוא עושה סכסוך, והסכסוך הזה מתגלה שפתאום לא הולך לנו טוב. עד עכשיו הכל היה בסדר. לפני שנתיים הגיע אליי מישהו בתל אביב, יהודי, למעלה מגיל 60, הוא אמר לי, אני רוצה לספר לך איך התעוררתי. הוא אומר, עד לפני 4-5 שנים, היה לי מפעל של 40-50 עובדים. עד גיל 55. היה לו מפעל ענק באיזשהו תחום מסוים, הוא סיפר לי את כל זה. הוא אומר, אתה יודע מה זה כל העולם, כל החיים, מה זה היה? התהלכתי, הוא אומר, שאני נער, עד גיל 55 התהלכתי חצי מטר מעל הקרקע. על כולם אני מסתכל, אני רואה את הראש של כולם, ככה אני מסתכל מלמעלה. ואני איש חסד, אני עוזר לכולם, אבל כולם היו בעצם, ככה הוא אמר לי, כולם היו כמו כלים, תמונות על הקיר, כל בני אדם. הכל השתמשתי בהם לרצונות שלי, נתתי להם וכן הלאה. אמרתי לו, ומה קרה? הוא אומר, לפני 5 שנים, הקדוש ברוך הוא התחיל לקלקל את האהבה ביני לבין היצר הרע. הכל התחיל להתקלקל. הוא אומר, עד שהגעתי, תוך 3.5-4 שנים, הגעתי למצב של פשיטת רגל. אומר, היום אני הולך לבקש מהחברים שלי כסף בשביל אוכל להביא לילדים שלי. אוכל, יהודים מעל גיל 60. אני, הוא סיפר לי את זה, אמרתי, איך בן אדם מחזיק מעמד ככה? אז הוא אמר לי ככה. הוא אמר לי, ואני כל יום וכל רגע מודה לקדוש ברוך הוא שעשה לי את המהלך הזה. הוא אומר, פתאום אני רואה שיש בני אדם סביבי. אני מתחיל קצת להרגיש את האור של הקדוש ברוך הוא. אני מתחיל לחיות חיים אחרים לגמרי, מאז שהוא לקח לי את כל ההצלחה הזאת, את כל הממון הזה. זה מה שרבנו אומר, שהקדוש ברוך הוא לוקח מאיתנו את ההצלחות של העולם הזה, את הדמיונות של העולם הזה, כדי שאנחנו נתעורר. אם זוכים להתעורר מזה, אם אנחנו זוכים להתעורר מזה, אנחנו זוכים למעלות גדולות מאוד. האדם מאבד ממון, מאבד כבוד, מאבד תאוות של העולם הזה, אבל בעיבוד הזה צריך לדעת מה יש בתוך זה. עכשיו אתה יכול להתחיל להכיר את הקדוש ברוך הוא. עכשיו אתה יכול להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן הדרך היא שרוצים לקרב את האדם, מורידים לו ערפל. ערפל זה הכישלונות של העולם הזה, אבל בתוך הערפל הזה, מה נמצא בתוך הערפל הזה? הקדוש ברוך הוא בעצמו נמצא.
זה מה שרבנו אומר, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוקים. זה הצדיק יודע שבכל הבעיות של העולם הזה, בכל הקשיים, בכל הניסיונות, בכל הביזיונות שאנחנו סובלים בעולם הזה, בתוך זה נמצא הקדוש ברוך הוא. מדוע? כי זה הדרך לשבור לנו קצת את קליפת הדמיונות. לכל אחד יש דמיונות, כי ככה זה מציאות העולם. באנו לעולם של דמיונות. איך שהנשמה באה מהאין סוף, ירדה מגן עדן תחתון, כי הנשמות יורדות מגן עדן תחתון לעולם הזה, התלבשה בנפש בהמית, התלבשה בגוף, מיד נכנסנו לעולם הדמיונות. אז כדי לעזור לנו, כנגד הדמיונות, זה מה שרבנו אומר, הקדוש ברוך הוא מקלקל את האהבה בינינו לבין העולם הזה, תאוות, הצלחות העולם הזה, וקלקול האהבה הזה, הכל בשביל לעורר אותנו. עד שרבנו אומר, ונעשה שנאה אצלה עליו, התחילה לשנוא אותו. מה זה השנאה הזאת? השנאה הזאת זה השגה וזה דעת גבוהה מאוד, שאדם מבין ומשיג שבאמת התאוות והמידות הלא טובות, זה הרע האמיתי שלי. זה המחלה האמיתית של האדם, זה שאדם נופל לתוך התאוות והמידות הלא טובות של העולם הזה. וכל פעם צריך לברר את זה בעוד בחינה, לברר את השקר הזה בעוד בחינה. אז זה נקרא שנעשה השנאה אצלה עליו, שהנשמה של האדם מתחילה להבין ולהשיג. היצר הרע הזה, שכל כך היה איתי, כל כך נתן לי, הוא בעצם, הוא האויב העיקרי שלי. הוא רוצה להרוג אותי. אדם חושב שהוא מקבל כסף, אדם חושב שהוא מקבל כבוד וגאווה, הוא מצליח בתאוות העולם הזה, עד התקלקלות אהבה, אדם אומר, ברוך השם, הולך לי טוב בחיים. אבל כשמתגלה לאדם הדעת האמיתית, האדם מבין שכל זה, זה האויב המספר אחד שלו. וכתוב דברים נוראים מאוד בזוהר הקדוש על הדבר הזה, שמכל תאווה היא גורמת, כל מידה לא טובה, כל תאווה, כל עבירה כזאת היא גורמת מחלות נפש עצומות ונוראיות לאדם. באמת האדם נהיה חצי משוגע. והרבנו הרי אומר, למה הוא חצי משוגע? כי הקדוש ברוך הוא ישאיר לו עוד קצת כמה אחוזים של שפיות, אולי הוא יחזור בתשובה. ככה כתוב, שמכל עבירה האדם היה צריך להיות משוגע. אנחנו לא יודעים עד כמה זה מקלקל את הנפש של האדם, המציאות של דמיונות ותאוות העולם הזה. כשאדם מתעורר, הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, מתחיל לגלות לנו את הדעת האמיתית, אז האדם פתאום מתחיל להבין, התאוות של העולם הזה זה האויב הכי גדול שלי, זה האסון שלי, המחלות שלי, כל מה שקורה לי בעולם הזה לא טוב, זה מחמת הדמיונות של העולם הזה שיש בתוכי. זה נקרא התקלקלות האהבה עד שנעשה שנאה אצליו. וזה מדרגה של דעת מאוד מאוד גבוהה שאדם זוכה. זה צריך זכות גדולה מאוד שאדם שונא את התאוות של העולם הזה. אנחנו היום שומעים את הדבר הזה, זה נראה לנו דמיון. איך אפשר לשנוא את תאוות העולם הזה? אבל צריך לדעת, יש מדרגה כזאת, יש בחינה שאדם יכול לזכות לראות שהוא ממש שונא את התאוות של העולם הזה. מדוע? למה דור הוא שונא את זה? כי האדם זוכה לראות עד כמה זה פוגע לו בנפש. אדם מסתכל, הולך ברחוב, זה כמו זה, הוא חייב לזכור את כל הרחוב, הוא כמו איזה, כאילו שלחו אותו לאיזה שליחות, ועכשיו מחכים שהוא ימסור דוח, כמה אנשים עברו ברחוב, ולתאר את הלבושים של הרחוב, הוא שלחו אותו, יש לו שליחות לרחוב, הוא חייב למסור דוח, לכן הוא מקפיד לא להפסיד שום אדם שהולך ברחוב, בפרט מהצד השני, אז הוא מקפיד על זה מאוד, כי עוד מעט תשאלו אותו, כמה בחורות עברו ברחוב, אתה תתאר בדיוק את הבגדים שלהם, אתה חייב למסור דוח מאוד מדויק, אדם ככה הולך ברחוב, הוא מרגיש מסירות נפש, אני חייב למסור את הדוח בצורה המדויקת ביותר. אז זה, יש בחינה כזאת שאדם זוכה להשיג, זה המחלות הכי קשות שלי, האויבים הכי קשים שלי זה בדיוק הפגם הזה, הפגם של שמירת עיניים, הפגם של המחשבה, הכבוד, הממון, המיותר, כל מה שלא צריך, הכוונה. אז כל זה, זה מה שרבנו אומר, זה באמת הבעיות האמיתיות שלנו בעולם הזה. אם זוכים לדעת כזאת, האדם מתחיל לשנוא את הרע. שימו לב, כשאנחנו אומרים לשנוא את התאוות ואת המידות הלא טובות, זה לא הכוונה כל דבר לשנוא, אלא כוונת הדברים, בעיקר כוונת הדברים, את התאוות המיותרות של העולם הזה, ואת המידות הלא טובות של העולם הזה.
זה הכוונה, את זה, יש דברים שאנחנו צריכים בשביל התורה, בשביל הקיום שלנו, בשביל המציאות שלנו, על זה לא צריך לסנוע. אדם לא צריך לסנוע את מה שהוא צריך, אדם צריך ממון כדי לקיים את עצמו ובני משפחתו, זה שייך לקדושה, אבל כל הרדיפה המיותרת, אחרי ממון, אדם בטוח שאם יהיה לו 100,000 דולר, בעובר ובשב, מעבר להוצאות שהוא צריך, זה גן עדן התחתון. גן עדן העליון זה ממיליון דולר ומעלה. ומה זה מיליארדר שיש לו, הוא מגיע מחצי מיליארד, זה עין לא ראתה זולתך אלוקים סלע. זה כבר מדרגות רוחניות ופשטות לגמרי. מי שזכה להשיג חצי מיליארד דולר, זה דבר, אי אפשר לתאר מה שאפשר לעשות עם זה. אפשר לקנות בזה וילות ומרצדסים, מעין עולם הבא ממש. אז זה, כל זה, שמעתי לפני כמה שנים מהרב ברלנד שליטה, שאמר, חז"ל קוראים לממון דמים. דמים, מה זה דמים? לשון של דינים. אדם לא יודע. כשכל ממון מיותר שאתה מכניס הביתה, אתה מכניס דינים הביתה. אתה מכניס מחלות, קשיים. אדם רוקד, הוא הרוויח 100,000 דולר, הוא עושה ריקודים בבית. הוא לא יודע, למי אתה רוקד? אתה רוקד לבעיות החדשות שבאות אליך הביתה עכשיו? אתה לא יודע עכשיו, פתאום יהיה לך מחלות, יהיה לך בעיות, פתאום אתה נכנס לחרדות. אז לכן, צריך לקדש כל דבר בעולם הזה. לקדש זה לחבר את זה עם הקדוש ברוך הוא. ובאמת, לפי מה שאמרנו, אז אם כך, האדם צריך להתפלל שלא יהיה לו ממון. לא, לא, לא כך. דווקא האדם יכול לקדש גם הרבה ממון. מה זה לקדש הרבה ממון? אתה הרווחת הרבה כסף? אז תדע לך מיד, מה תעשה? כל שפע שאדם מקבל, איך הוא מתקן את השפע? על ידי שהוא נותן לזולתו. מה שהקדוש ברוך הוא נותן לך, מיד תיתן. הקדוש ברוך הוא נתן לך חוכמה, אל תשאיר את זה רק לעצמך, ותתחיל להרגיש שאתה חצי הקדוש ברוך הוא, הסגן של האלוקים, בגלל שאתה אדם חכם. הפוך, לך תחזק, תלמד, תלמד, ותלמד אחרים. תיתן כל מה שנותנים לאדם, תראה מה אתה יכול לעשות כדי לתת את זה לאחרים. נותנים לך ממון, אתה יודע מה זה אדם עשיר? לפי האמת, מה זה אדם עשיר? אדם עשיר יכול להיות, בזכות העושר שלו, צדיק גדול מאוד. יש עושר השמור לבעליו לטובה. מה זה? מה זה הבחינה שעושר שמור לבעליו לטובה? הכוונה היא שאדם משיג, עכשיו קיבלת הרבה כסף, זכית להיות עשיר, אתה יודע מה המשמעות של הדבר? שקיבלת משרה חדשה. אתה פקיד בבנק בינלאומי. עכשיו אתה עובד באשנב שנותנים כסף שם. כל מי ש... כמובן, בדרך הנכונה, תן את הממון, תעזור לאחרים. מה אתה צובר? צובר, יש אנשים צוברים לעצמם ממון. הם בטוחים שהם יבואו לעולם הבא, אז הם יוכלו לקנות מרצדסי בהיכל הבריאה, בגן עדן תחתון. שם זה לא, ואף אחד לא צריך שם כסף, שם לא הולך הכסף. ולפי האמת, אפשר גם לקחת הרבה כסף למעלה. איזה כסף לוקחים למעלה? כל כסף שנתת לצדקה עולה איתך למעלה. הכסף שאדם אוסף לעצמו, כשאדם אוסף לעצמו כסף, זה רק יהיה שמור עליו להקפדות, לדינים שם. אז ייתנו לו עוד כמה חודשים, על כל 100,000 דולר שלא נתת לאחרים, זה עוד כמה חודשים בגיהנום. מה זה? נתנו לך כסף, אספת ואספת ואספת לעצמך. הרי אנשים, יש כזה שיגעון, שאדם מרגיש, ככל שיהיה לי יותר כסף, אז ככה אני אהיה יותר מאושר בחיים, אני אעלה לגן עדן עם הכסף הזה. וזה כזה שקר, כזה הטעיה הדבר הזה, זה אחד מיני רמאויות הכי גדולות של היצר הרע בבחינה הזאת, שאדם חושב שהוא יהיה מאושר. סיפרתי לפני חודשיים, סיפרתי את זה פה, נזכיר את זה, לפני חודשיים הייתי בארצות הברית, לקחו אותי לאיזה יהודי, ואני מודה מאוד למי שלקח אותי לאותו יהודי, לא רציתי ללכת אליו, אבל לקחו אותי, על אפי ועל חמתי לקחו אותי לשם, רק ככה לאותו יהודי שלקח אותי אמרתי לו תודה. לקחו אותי לבן אדם שיש לו, הוא אחד היהודים הכי עשירים בעולם, הוא מוערך למעלה מ10 מיליארד דולר, היהודי הזה. אמרתי, שהודיתי לקדוש ברוך הוא, שזיכה אותי להכיר את היהודי הזה. יהודי שגר בבית מגורים, בית מגורים פשוט מאוד. לא הבנתי, אמרתי, מה זה פה? הוא מתחפש? מה זה, מה הולך פה? הוא גר בקומה תשיעית, ברובע מאוד מאוד פשוט בניו יורק, יש לו שתי דירות מחוברות ביחד, והיהודי הזה, אתם יודעים מה הוא עושה כל היום? התיידדנו קצת, דיברנו. יש לו מחשב בקודש של דף, על המחשב הזה,
המחשב הזה מחולק לשתי מהלכים. אחד זה כל העסקים שהוא עושה, הוא חריף, אז הוא במחשב, היום עושים את כל העסקים במחשבים, לא צריך לעשות שום דבר. כל זה מחשבים. בצד השני של המחשב זה, את כל, את כל, כל מה שהוא נותן הוא רושם שם. כל היום, ממש 24 שעות ביממה, כל הזמן נכנסים אליו אנשים, הוא נותן להם כסף. אמרתי, זכיתי להכיר את האדם שמקיים, יש עושר השמור לבעליו לטובה, לטובתו. כל היום הוא רק נותן כסף. ממש הוא גם נראה ככה. הוא ככה נראה, ככה הוא מדבר כמו פקיד בבנק בינלאומי. ברוך השם, יש לו 10 מיליארד דולר. הוא אומר, מה אני אעשה ב10 מיליארד דולר? אז תבואו, תקבלו, אני אתן לך. אז הוא רק בודק כמה אתה צריך. 500 דולר, 2,000 דולר, 5,000 דולר. הסיפר לי היהודי שלקח אותי, הוא ידיד נעורים שלו. הוא נראה ממש כמו פקיד בבנק בינלאומי, היהודי הזה. גר ברוב הפשוט. כשהייתי שם, אז חשבתי לעצמי, אמרתי, קודם כל, יש לי חידוש בדבר הזה. כי אני הייתי בטוח שכל מי שיש לו חמש מיליון דולר ומעלה, יש חיוב מהלכה למשה מסיני שהוא חייב לגור בווילה. אז מסתבר שלא. מעניין, זה לא, כי כולם יודעים שזה ההלכה. מצווה מדאורייתא, אם יש לך ממון, אתה חייב לגור בווילה. אז היהודי הזה לימד אותי שיש לו 10 מיליארד דולר והוא גר בבית פשוט לגמרי. זה לא, הוא גר בבית מגורים פשוט לגמרי, לא גר בשום וילה. אז אין חיוב לגור בוילה, צריך לדעת את זה. אפשר להגיד את זה לאנשים עשירים, ולא חייבים לגור בוילה. אז הבחינה הזאת היא, זה מה שאדם מקדש, את כל השפע שאדם מקבל. תמיד תבדוק, תראה, תתבונן, מה אתה יכול לעשות כדי לתת לזולת. לא כדי לכל לצבור לגאווה, לממון שלך. ואז האדם זוכה להבין שכל כוחות היצר הרע, זה אויבי הנפש של האדם. זה האויבים הכי גדולים של האדם. פגם העיניים, פגם המחשבה, התאוות, המידות. אדם כועס. אדם כועס, אז יש אנשים שאומרים שברגע שאני כועס, אז אני מתעלה ברוחניות. למה? כולם מפחדים ממני. הם רואים שאני כעסן, כולם מפחדים ממני. אתה מפסיד את כל השפע שלך. את כל הרוחניות שלך אתה מפסיד בשעת הכעס. אז זה נקרא התקלקלות האהבה עד שנעשה שנאה אצלו. שאדם זוכה להשיג שהיצר הרע זה האויב מספר אחד שלו. זה נקרא נעשה שנאה אצלו. ואז האדם אומר, אם כך אני צריך לברוח. אין לי, אני לא רוצה להישאר פה, כוונה לא רוצה להמשיך בדרך חיים הזאת. האדם מתחיל לברוח מהמקום הזה. והבריחה מהמקום הזה, זה האדם בורח עד שהוא מגיע למבצר של מים. ואי אפשר להיכנס למבצר של מים. אבל עניין של מבצר של מים, רבנו מרמז בזה כמה וכמה בחינות עמוקות. הכוונה, כל פעם שאדם צריך להיכנס לאיזושהי מדרגה, או מהלך רוחני חדש, האדם צריך לוותר על אחיזה, על ביטחון, על התקשרות שלו עם העולם הזה. מדוע? כי מדרגה רוחנית חדשה, היא תמיד חייב האדם לוותר על איזה נקודה גשמיות שיש לו. אם זה אדם למשל, דוגמה פשוטה, אדם רוצה להתחזק בלימוד התורה, אז יש לו עבודה טובה, 8-9 שעות כל יום. עכשיו, כדי להתחזק בלימוד התורה, הוא מוריד את זה ל-5 שעות עבודה. הוא מוותר פה על איזשהו ביטחון של העולם הזה. המשכורת יורדת, עכשיו הוא פחות מרגיש בטוח בעולם הזה. לכן, כל פעם, כל מדרגה חדשה נקראת כמו מבצר של מים שאפשר לטבוע בו. מה הכוונה לטבוע בו? האדם מקבל פחדים, האדם מקבל חששות, שאם אני אלך במהלך הרוחני החדש, אני אטבע בתוך המהלך הזה. מה יקיים אותי? אני יודע, בלי 12 אלף דולר לחודש, אני לא יכול להתחיל את החודש. זה כבר 20 שנה אני ככה חי. מי מתחיל? איפה שמענו? שמעתי שיש עניים, הומליסים כאלה, שאין להם איפה לגור, מתחילים את החודש ב8-9 אלף דולר לחודש. מי מתחיל את החודש? זה פחות מ-12 אלף דולר. לא נשמע כזה דבר בדור שלנו. יש כאלה שככה מרגישים. עכשיו, לוותר על הביטחון הזה, עכשיו אני ארוויח פחות, אני אקבל פחות, וכל מיני בחינות של ויתור על העולם הזה, זה נקרא מבצר של מים. והאדם מקבל פחד שהוא יטבע שם, הוא לא יחזיק מעמד. מי יקיים אותי? מה אני אוכל מחר? איך אני אפרנס את האישה, את הילדים מחר? כי עד היום רק הוא פרנס. הקדוש ברוך הוא לא היה בתמונה. הוא היחידי בחוכמה שלו, בתושייה שלו, הוא דאג לכל, ועכשיו הוא צריך לסמוך על הקדוש ברוך הוא. לסמוך
על הקדוש ברוך הוא ולא על עצמנו, זה פחד גדול מאוד. האדם מאוד מאוד מפחד מהבחינה הזאת של לוותר על האחיזה שלו ולהתחיל לסמוך על הקדוש ברוך הוא. לכן רבנו אומר שכל פעם שאדם צריך להיכנס למדרגה רוחנית חדשה, צריך לוותר על אחיזות וביטחונות של העולם הזה. כך הדרך, וזה פחד מאוד גדול לאדם. נשים לב שעם ישראל יצא ממצרים. הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, זכרתי לך חסד נעורייך, לך תחחרי במדבר בארץ לא זרוע. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא אומר, אני זוכר לכם, לעם ישראל, שאתם עזבתם את כל הביטחון של העולם הזה שיהיה לכם במצרים, והלכתם עם נשים וילדים וסקנים, רצתם אחריי לתוך המדבר. מה תאכלו מחר? מה יהיה עוד כמה ימים? לא ידעתם מה יהיה. אם לא ידעתם, איך עזבתם את הכל, שמחתם עליי. הקדוש ברוך הוא אומר, אני זוכר לכם את החסד הזה, שעזבתם את כל האחיזה וכל הביטחונות של העולם הזה, ורצתם אחריי למדבר, לארץ לזרוע. כשאדם רץ למדבר, אחרי הקדוש ברוך הוא, אז הקדוש ברוך הוא מוריד לו מן. אז הוא מתחיל לראות ניסים. פתאום הוא מתחיל להבין, להשיג, הקיום שלי זה לא קיום בגלל שאני כל כך חכם ובעל תושייה ויודע לדאוג לעצמי. אלא האדם מתחיל להבין שהקדוש ברוך הוא זה שזן, הוא מפרנס, הוא מחלקל הכל, הוא נותן לנו את הפרנסה, הוא נותן לנו את החיים, הוא נותן לנו את השמחה, הוא נותן לנו את החיות. כל פעם זה נקרא הכניסה למבצר של מים. הכניסה למבצר של מים זה לוותר על הביטחונות של העולם הזה, יותר לסמוך על הקדוש ברוך הוא. וזה פחד גדול מאוד. אי אפשר לתאר איזה פחד יש אצל האדם בתוך הלב לוותר על הביטחונות של העולם הזה. לכן זה נקרא ארץ לא זרועה, לך תך אחריי במדבר, לרוץ למדבר, זה הבחינה הזאת זה לסמוך על הקדוש ברוך הוא. לסמוך על הקדוש ברוך הוא, אני לא יודע מאיפה יבוא השפע שלי, מאיפה יבוא החיות שלי, מאיפה יבוא הפרנסה שלי. אדם לא יודע, ואז אם האדם רץ למדבר, הקדוש ברוך הוא מוריד לו מן. מה זה מן? הקדוש ברוך הוא מראה לאדם, נותן לו השגה, לראות אני מחיה אותך ואני מפרנס אותך, ואני נותן לך את הכוחות, ואני נותן לך את הכל, זה הכל ממני. אז אומר רבנו, זה פחד גדול מאוד. להיכנס למבצר של מים, האדם מאוד מאוד מפחד להיכנס למבצר של מים, כי זה אחיזה גדולה מאוד בתוכנו של היצר הרע. לא לפחד מהמבצר של מים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, הוא יודע שאנחנו מפחדים. אומר רבנו, שהוא שולח את המלך האכזר אחרינו, הוא שולח את הסמך מם אחרינו, ואז אין לנו ברירה, אנחנו רואים שהוא הולך לתפוס אותנו, אז אנחנו רצים לתוך המבצר של מים. מה זה הבחינה הזאת? אומר, פה רבנו אומר לנו דבר מאוד עמוק. לפני שנה וחצי, היה איזה בחור שבא אמר לי, הוא ברוך השם, הוא מתחזק בתשובה, הוא שאל אותי, תגיד, מה לעשות, להישאר איפה שאני גר, או לעלות לישיבה בירושלים? זה, דיברנו קצת, השארנו את הזה, אמרתי לו, תראה, בפשטות, כדאי שתעלה לישיבה בירושלים. אז הוא אמר לי, כן, אני יודע, אבל היה לו, מה יהיה עם הממון, כי הוא עבד והוא הרוויח טוב, וחוץ מזה, אני לא רגיל עוד לחיים בירושלים, ואני לא יודע איך אני אחזיק מעמד. בסדר, פה ושם הוא החליט להישאר. חצי שנה אחרי זה בא והוא אמר לי, שמע, אני, לאיזה ישיבה ללכת? לא אם ללכת, לאיזה ישיבה ללכת? אמרתי לו, מה קרה? משהו היה, הוא אומר, שמע, אני לא יודע, אני נשארתי בעבודה, אתה יודע איזה יצר רע, איזה מלחמות יש כנגדי שם, פתאום כל היצר רע קופץ עליי בעבודה הזאת. זה הבחינה הזאת, ברוך השם, הוא עלה לישיבה בירושלים. זה הבחינה שהקדוש ברוך הוא עזר לו לעלות לירושלים. שלח לו את היצר רע, שזרק עליו חיצים. הוא אמר לו, אם תישאר פה, אני הולך לזרוק עליך עוד 1,000 חיצים. אני הולך להפיל אותך, והוא רחום מחפר אבון. בלית ברירה, הוא רץ לתוך המבצר של מים. היה צריך לעלות לבחינה הרוחנית הבאה, שכדי להתקרב. אז זה מה שרבנו אומר, שרואים שהיצר רע מתגבר עלינו בכל מיני בחינות, אז אנחנו צריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא עוזר לנו להיכנס עכשיו למבצר של מים, להיכנס לאיזושהי בחינה רוחנית חדשה. אני אספר לכם, מעשה שהיה לפני 3 שבועות, יש לי ידיד, ידיד טוב, אז לאחרונה, בעבר היה מרוויח הרבה, לאחרונה לא הלך לו כל כך טוב בפרנסה שלו, הוא מאוד התלבט, ובאמת, קשיים גדולים, יש לו ברוך השם, הרבה ילדים, מאוד מאוד התלבט, בסוף הוא אמר לי, לפני 3 שבועות הוא אמר לי, תשמע, אני לא יודע מה לעשות, אני נוסע לרב ברלנד. אני בטוח שהוא יפתח לי שפע בפרנסה. נסע לרב, לפני 2.5 הוא היה אצל הרב. כשהוא חזר, אמרתי לו, מה הרב אמר לך?
אמר לי, תשמע, הוא אומר לי ככה, אמר לי, תשמע, אני אספר לך, סיפרתי לרב בדיוק את המצב שלי. הרב אמר לי, מעתה ואילך, יש לך איסור חמור לעשות בכל השתדלות כספית. זהו, אין לך. אני, ככה הרב אמר לו, סגרנו את כל נושא הפרנסה, מהיום אתה לא עובד. יש לו אישה, ילדים, מה הוא יעשה? הרב אמר לו, אתה לא עובד. אז אמר לו, מה אני אעשה? רק תלמד. רק תשב ותלמד. הוא אומר לי, תשמע, זה הפחד הכי גדול בעולם. הוא אומר, לא שהלך לי טוב, לא הלך לי, בחודשים האחרונים לא הלך לי בעבודה. אבל לעזוב את הכל, עכשיו יש לו איסור לעסוק בפרנסה. אז זה הבחינה שלפעמים, לפעמים הולכים לצדיק, אז הצדיק נותן מכות לאדם, זורק אותו לתוך המבצר של מים. בלית ברירה, רוצה, לא רוצה, זורקים אותו לתוך המבצר של מים. אז זה הבחינה הזאת, שכל פעם שאנחנו צריכים להיכנס למדרגה רוחנית חדשה, תמיד מתעורר ניסיון חדש, זה לעולם ככה, רק לאט לאט לומדים להכיר את הדרך, ואז הקדוש ברוך הוא עוזר לנו, עוזר לנו, ואז אנחנו רצים לתוך המבצר של מים. אומר רבנו, ואף על פי כן, יש רשות ליצר הרע לראות בנו את החיצים שלו. אדם בתוך הקדושה, בתוך התורה, בתוך המצוות, בתוך המעשים טובים, אבל עדיין היצר הרע לא יכול להגיע לשם. להיכנס, הוא לא יכול להיכנס למבצר של מים, הוא לא יכול, אסור לו להיכנס לישיבה. ליצר הרע אסור להיכנס לישיבה. מה הוא כן יכול לעשות? לעמוד בחוץ ולזרוק חיצים. חיצים זה הדינים שנמשכים עלינו, זה הקשיים שעוברים עלינו בתוך העבודה הרוחנית שלנו. כשאדם רוצה לחזור בתשובה ולהתחזק, פתאום הוא מרגיש איסורי ותאוות ובלבולים. כל זה החיצים של היצר הרע שרוצה להחליש אותנו בדעתנו. רוצה להגיד לנו, תראה, בוא תצא החוצה, אתה לא תחזיק מעמד, אתה מנגו בחוד מה, אתה הולך לעזוב את הכל, ואם לא תעזוב, אני ארוג אותך, או שאני אפיל אותך בעבירות הכי חמורות, או שאני אעשה אותך האדם הכי עצוב ומדוכא בעולם, זה החיצים שלו. זה כל החיצים שלו, זה הכל הבחינה הזאת, זה מה שהוא רוצה מאוד מאוד להחליש אותנו בדעתנו, שנעזוב את הדרך. אז באמת זה מאוד קשה, עוברים אין סוף בלבולים על האדם, בכל מיני בחינות, אבל צריך לזכור שרבנו מסיים את הסיפור הזה, שרבנו הרים את שתי ידיים ואמר, ואני רופא אותה. הוא יכול לרפות אותנו מכל העשרה מיני חצים, מכל העשרה סמים, מכל הרעלים של היצר הרע, שזה כל מיני חלישויות בדעת. כי היצר הרע, יש לו תורה. והתורה של היצר הרע היא תורה מאוד מאוד גבוהה. צריך לדעת, זה כתוב בתורה. והנחש היה ערום מכל חיית השדה, אז היצר הרע יש לו תורה מאוד מאוד גבוהה, הוא יושב פה בצד השמאלי של הראש שלנו, וכל הזמן מלמד אותנו תורה. הוא אומר לנו, אתה חייב ליפול לחלישות הדעת, אתה לא רואה שאתה לא מוצלח, שום דבר לא הולך עליך, איזה מין בן אדם אתה, מה פתאום אתה מתחזק, תראה איזה... הוא רוצה להחליש אותנו, להכניס אותנו לעצבות, לייאוש, לחלישות הדעת, אבל צריך לזכור, נכון, הוא יושב פה בצד הזה, המקום שלו זה הצד השמאלי של המוח. מי שלא יודע, שם זה נקרא מוח הבינה, משם מתעוררים הדינים, שם יש לו אחיזה בדינים האלה, אבל יש את הצד הימני של המוח, ששם יושב הצדיק. שם יושב האור והדעת, והעצות של הצדיק שמלמדות אותנו, כמה אנחנו צריכים להתחזק, ולא להיחלש בדעתנו, מכל מה שעובר עלינו. אז ככל שמתחברים עם הדעת, עם התורה, עם העצות של רבנו, אז הוא מוציא מאיתנו את החיצים. צריך לדעת שרבנו יכול להוציא מאיתנו את כל החיצים. את כל החיצים של הסמך מהם, את כל הרעלים, הוא יכול להוציא את זה מאיתנו ולרפות אותנו בכל הרפואות שיש בעולם. עכשיו נגיד משהו לסיום, שתי דקות. תכף נגמור. עוד שתי דקות אנחנו גומרים. שתי דקות. לסיום, נגיד משהו, כי היום זה פורים קטן. מה זה פורים קטן? פורים קטן, בפורים, בברסלב נוהגים לצאת לכמה שעות לשדה. אז כל אחד, כמה שעות שהוא נוהג לצאת לשדה בפורים, בפורים קטן, חצי הוא הולך לשדה. אז לפחות שעה, שעתיים צריך הלילה ללכת, כי כל הפושט יד נותנים לו גם בפורים קטן, היום זה שושן פורים קטן, זה עוד יותר גבוה. צריך לדעת, היום זה יום מאוד מסוגל לתפילות, לבקשות. אז אנחנו רוצים, כתוב במגילת אסתר, ויואב המלך את אסתר המלכה מכל הנשים. אז ידוע שאיפה שכתוב במגילה, המלך זה הקדוש ברוך הוא. אז בברסלב תמיד היו אומרים פירוש על הפסוק הזה. מה זה ויואב המלך את אסתר המלכה? רבנו אומר בלקוטי מוהר"ן, שאישה זה בחינת תפילה. אז הקדוש ברוך הוא אוהב את התפילות שבאים מתוך האסתר פנים, יותר מכל אנשים, מכל התפילות. אז האדם בתוך ההסתרה שצועק לקדוש ברוך הוא,
את זה הקדוש ברוך הוא מקבל יותר מכל התפילות. אז לפני כמה שנים שמעתי מהאדמור מפוריסוב, שהאדמור מפוריסוב אמר שאדם הולך להתבודד, הוא צריך להכין טענות. לטענות לקדוש ברוך הוא. אז אנחנו רוצים להגיד הצעה של טענה. תמיד זה טוב, אבל הלילה הזה בפרט. צריך למי שיעשה קצת התבודדות הלילה, שיבוא בטענה לקדוש ברוך הוא. אז עכשיו אנחנו לומדים, עכשיו זה 5 דקות, 3.5 דקות, של המחלקה למשפטים, באוניברסיטה של רבנו. במחלקה למשפטים לומדים איך לטעון טענות, לפני השופט. אנחנו עכשיו לומדים טענה. כתוב בגמרא, במסכת כתובות, מעשה שהיה עם אחד מגדולי חכמי ישראל, רובה. רובה כידוע היה אחד מגדולי המוראים. הגמרא מספרת מעשה שהיה אצל רובה. יום אחד, רובה בעצמו לא היה אדם עשיר, היה אני, דופק אצלו בדלת אני. ואני אומר לרובה, אני לא אכלתי, אני רוצה לאכול. רובה מיד אמר לו, בבקשה, בוא, יש לי פרוסת לחם וקצת זה, המרגרינה, אני אמרח לך על הפרוסת לחם. זה מה שיש לי. אני אמר לרובה, לא, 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 לא זה התכוונתי. אני התכוונתי, אני רוצה ברווזים צלויים, תפוחי אדמה ויין ישן. רובה הסתכל עליו והקפיד, אמר, מה, הלוואי שלי היה את הדבר הזה. אבל מה זה הבקשה הזאת בכלל? אז אני אמר לו, הוא בא ואמר לו, מה, איזה מתבקשה אתה מבקש? אז אני אמר לו, הוא הסביר, מה אמר לו? אמר לו, תראה, אני הייתי אדם עשיר. זה מה שהייתי רגיל לאכול. אז אני מבקש לך מה שהייתי רגיל. אז רובה טען כנגדו, הוא הקפיד עליו ואמר לו, שהיית עשיר, היית אוכל את זה, עכשיו אתה עני, תסתפק במאכל עניים. מספר את הגמרא, תוך כדי שהם עומדים ומדברים, פתאום הגיע לבקר את רובה אחותו. אחותו של רובה באה לבקר אותו, ואומרת הגמרא ש-13 שנה הם לא יתראו. רובה לא ראה את אחותו 13 שנה. אומרת לו, והיא מספרת לו, מה פתאום היא הגיעה? אומרת לו, היום נזכרתי שכבר הרבה שנים לא התראינו אחד עם השני. ואמרתי, אני רוצה לראות אותך. אני לא רוצה לבוא בידיים ריקות. הכנתי לך משהו לפגישה. אמר לה, מה הבאת? אז היא אמרה לו, בדיוק מה שהוא ביקש שאני. אווזים צלויים, תפחי אדמה ויין ישן. אמרתי, לראות הפגישה, הבאתי לך את זה. אז אומרת הגמרא, אמר רובה. רובה היה חכם גדול. מה זה, אפשר להגיד כזה דבר מקרה? הוא אמר, מכאן שלימדו אותי הלכה בשמיים. שאדם שהיה עשיר והיה רגיל לרמת מחיה מסוימת, עכשיו הוא נהיה עני, אגבאי צדקה, מי שנותן צדקה צריך לתת לו לפי משהו רגיל, לפי משהו רגיל בזמן העשירות שלו. זה הסיפור בגמרא. ההלכה הזאת נפסקה בשולחן ערוך. בשולחן ערוך כתוב, אתה צריך לתת לאדם לפי משהו היה רגיל. יתר על כן, אחר הגמרא מביאה, במקום אחר הגמרא מביאה עוד ממרה, שגם רבי מאיר אומר, וגם אם אדם היה רגיל להיות, היה עשיר, היה הולך ממקום למקום עם כרכרה וסוסים, אגבי צדקה צריכים לתת לו גם כרכרה עם סוסים. זה הלכה בשולחן ערוך. מה שאדם היה רגיל, לזה, אתה צריך לתת לו. זה, כך זה מצוות צדקה כראוי. זה שלא תמיד יש, בדרך כלל אין אפשרות, בסדר, אז אנחנו אנוסים, אין לנו אפשרות. אבל אם יש כסף, צריך לתת לאדם לפי מה שהוא היה רגיל בזמן העשירות שלו. כי זה הצורך שלו. זה באמת. פה רואים שהתורה יורדת פה לעומק נפש האדם. כשאדם מתרגל למשהו, הוא צריך את מה שהוא רגיל לו. תיתן לו פחות, יהיה לו קשה. אתה לא נתת לו באמת את הצורך שלו. עד כאן זה ההלכה. זה ההלכה. לפני כמה שנים, בהתבודדות, נפל לי איזה פירוש על על המעשה הזה, על המעשה ועל ההלכה הזאת. אם מקבלים, מקבלים. לא, לא חייבים לקבל, אבל אם זה פירוש מהתבודדות. חשבתי ככה. אמרתי לעצמי, הרי כל יהודי, לפני שהוא בא לעולם הזה, איפה הנשמה הייתה? הייתה בגן עדן תחתון. התענגה בתענוגים עליונים מאוד עם הקדוש ברוך הוא. אז זה נקרא סוד השעשועים העליונים, עולם התענוגים. באנו לעולם הזה מעולם רוחני מאוד מאוד גבוה. באנו לעולם הזה, כל זה נחסר מאיתנו. עכשיו בבחינה של התענוגים של הקדוש ברוך הוא, אנחנו עניים. אנחנו עניים. אבל אנחנו רגילים, מצד הנשמה אנחנו רגילים לתענוגים עליונים מאוד. לכן אנחנו צריכים לבוא לפני הקדוש ברוך הוא, ולהגיד, הוא הגבאי צדקה של העולם הזה, הוא נותן את כל השפע לעולם הזה. אנחנו צריכים להגיד לקדוש ברוך הוא, נכון שאנחנו עניים, אבל כתוב בשולחן ערוך שהגבאי צדקה צריך לתת לאדם לפי משהו מורגל. להגיד לו, מכילה, חז"ל אמרו שגם אתה מקיים את התורה,
אתה חייב לתת לנו, על פי השולחן ערוך, אתה חייב לתת לנו מה שאנחנו מורגלים. תן לנו את השפע הרוחני שאנחנו מורגלים אליו. זה צריך בפורים לבקש מהקדוש ברוך הוא. צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, אנחנו, נכון שאנחנו עניים עכשיו, אבל כתוב בשולחן ערוך, אפשר להסתכל, יורה דעה, הלכות צדקה, סימן רשנון, שם כתוב שצריך לדעת לאדם, לפי משהו רגיל, רשנון הכוונה רבי נחמן. זה הסימן, לזכור את זה, רבי נחמן, לזכור בסימן רבי נחמן, ביורה דעה, הלכות צדקה, כתוב שצריך לתת לאדם לפי משהו מורגל. את צריך להגיד את זה לקדוש ברוך הוא. תקיים בנו, תקיים בנו את השולחן ערוך ותן לנו לפי מה שאנחנו רגילים. מה אנחנו רגילים? הקדוש ברוך הוא ישאל אותנו, טוב, מה אתם רוצים? אנחנו רגילים להיות איתך בדבקות 24 שעות. לא מבטרים על פחות מזה. לא 18 שעות, לא 20 שעות. אנחנו רוצים את השעשועים, את האיחוד, את הקשר והקרבה אליך, כפי שהיה לפני שבאנו לעולם הזה. אז אמרתי את זה לפני כמה זמן, איזה תלמיד חכם, אז הוא הקשה קושייה. אז הוא אמר, רגע, אם זה הלכה, אז למה הקדוש ברוך הוא לא מקיים את זה? למה הוא לא נותן לנו? אז אמרתי לו, תראה, נכון שהגבאי צדקה חייב לתת לעני לפי מה שהיה מורגל, אבל מתי הוא חייב לתת לו? שאני בא ואומר לו, תשמע, אני הייתי עשיר, עכשיו אני עני. אמר, הבעיה היא שאנחנו לא אומרים את זה לקדוש ברוך הוא. לא מזכירים לקדוש ברוך הוא שהיינו עשירים גדולים ועכשיו אנחנו עניים. אם אנחנו לא באים לספר, הוא לא חייב לתת לנו. לכן יש עלינו חיוב לבוא ולהגיד את זה לקדוש ברוך הוא. ובעזרת השם, כל הפושט יד נותנים לו, בעיקר בפורים, אבל זה כל החודש הזה, החודש שיתפך לשמחה גדולה מאוד, צריך כל החודש הזה להגיד לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים אותך, רוצים את הקשר איתך, רוצים שתיקח מאיתנו את הדמיונות של העולם הזה, בעזרת השם תבוא גאולה ברחמים וחסדים. עכשיו רק ממש 30 שניות, 30 שניות, כל מי שיכול לעזור בעניין של ההפצה, לקחת דיסקים, קופסאות, ספרים, תבוא עליו הברכה, כי יש לי בזה עניין גדול מאוד.